שאיפה מן הזמן, 2 דקות לפני ההתפכחות, להתמכר ללב המתפרע, לדמיון המתפקע, לאושר הנוגע בעומק הכאב. אתה עוד תגלה את העולם, אם תרצה או לא תרצה, יש עוד זמן להשתנות מן הקצה לקצה. אתה עוד תגלה את העולם, אם תרצה או לא תרצה, יש עוד זמן להשתנות מן הקצה לקצה. חכה בחוץ, קח עוד שאיפה מן הזמן, 2 דקות לפני ההתפכחות, להתמכר ללב המתפרע, לדמיון המתפקע, לאושר הנוגע בעומק הכאב. אתה עוד תגלה את העולם, אם תרצה או לא תרצה, יש עוד זמן קרבה לך אתמול, אולי מחר היא לא תכאב, עם עוד הדמעות זולגות בלי קול, בסופנו לחיוך רחב, להתמכר ללב המתפרע, לדמיון המתפקע, לאושר הנוגע בעומק הכאב. אתה עוד תגלה את העולם, יש עוד זמן להשתנות מן הקצה לקצה. אתה עוד תגלה את העולם, אם תרצה או לא תרצה, יש עוד זמן להשתנות מן הקצה לקצה. את הזמן, קח עוד שאיפה מן הזמן, קח אותו לאט את הזמן, קח עוד שאיפה מן הזמן. אתה עוד תגלה את העולם, אם תרצה יש עוד זמן להשתנות מן הקצה לקצה. אתה עוד תגלה את העולם, אם תרצה או לא תרצה, יש עוד זמן, יש עוד זמן מן הקצה אל הקצה. ברוך היקר שלנו, אני מאוד מאוד שמחה שהכרתי בן אדם נפלא כמוך. עזרת לי מאוד בכניסה שלי לתפקיד, היית פה אבן דרך לכל החיילים וכל המפקדים, תמיד נזכור אותך ותמיד אתה בלב שלנו. אני בטוחה שכיף לך באזרחות היפה, אתה נהנה עם המשפחה והילדים, שאני רואה פה את הבן שלך לפעמים. אני שמחה על המורשת שהתחלת בגדוד והקמת אותו מאפס, ומאוד מתגעגעים אליך ואוהבים אותך. כל המשפחה של הפלוגה שלנו תקשו בהחזקה. מתחיל אצלי עכשיו, מישהו מוכר עומד ומסתכל אמצע הרחוב ומישהו אוכל
כמה רעשים הופכים כבר למקצת, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. דברים קורים תמיד בזמן נכון, באים הולכים בנהמון, את עיניי תראי ומגע מקרי בי, ניסים קורים הכל. ברוך היקר, אני איתך מאז שנכנסתי לתפקיד, שזה משהו כמו 4.5 שנים. אין ספק שהיית כמו אבא רוחני בשבילי, גם בפן המקצועי, גם בפן האישי. אני רוצה להודות לך על זה. אתה מאוד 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 חסר בנוף של הפלוגה, בנוף של הגדוד. אם יבגני יעשה פה סיבוב למצלמה, הוא גם יראה שכל הפרחים כבר נפלו, הם גם מתגעגעים אליך. האמת, אתה היחיד שמשקיע אותם. אנחנו אוהבים אותך מאוד, אתה חסר לנו מאוד. מאחלים לך הרבה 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 בהצלחה בהמשך, ותבוא לבקר. אוהבים אותך. שם במרחקים עולה כבר אור ראשון, קטע של רחוב קורע מתחתיו, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. דברים קורים תמיד בזמן נכון, באים הולכים בנהמון, את עיניי תראי ומגע מקרי בי, ניסים קורים הכל עוד אפשרי, האם פתאום אתה עברי? ברוך, אנחנו מאוד מתגעגעים אליך. היום עשיתי מטבח וקשה לראות את יד ככה לבד, עצוב לו. אנחנו מתגעגעים אליך שאתה תמיד מחייך, אתה תמיד אופטימי, תמיד עוזר לנו. הפכת את הפלוגה שלנו למקום יותר טוב, יותר יפה, ומאחלים לך הרבה הצלחה. הנקודות כבר מתחברות לקו, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. דברים קורים תמיד בזמן נכון, באים הולכים בנהמון, את עיניי תראי ומגע מקרי בי, ניסים קורים הכל עוד אפשרי. ברוך, אתה באמת בן אדם נפלא, כולם אוהבים אותך, אין דבר כזה שלא... בן אדם שהיית מבקש ממנו לעשות משהו ואולי היה עושה את זה. לא בגלל שכאילו היה חייב, בגלל דרגות או משהו, פשוט בגלל שאנחנו אוהבים אותך ואתה כל הזמן היית עוזר לנו והיית משקיע בנו כל כך, אז אנחנו היינו עושים את זה בכיף ובאהבה. באמת אתה בחור מדהים ומאחלים לך רק בהצלחה בהמשך. Another turning point, a fork stuck in the road. Time grabs you by the wrist, directs you where to go. So make the best of this test and don't ask why. It's not a question but a lesson learned in time. It's something unpredictable, but in the end is right. I hope you had the time of your life.